דורון לא רגיל לבלות בבית עם הילדים במהלך היום, אבל כבר חודש שחברת ההסעות שבבעלותו כמעט לא פועלת. אנחנו כרגע עובדים על 5% עבודה פחות או יותר. עובדים לא עובדים, אנחנו לא עובדים, המשרד סגור, כל כרגע מושבת כמעט. העסק שלו אמנם מושבת, אבל החובות לספקים ותשלומי משכורות חודש מרץ לעובדים לא עוצרים. למזלו, לפני כשלושה שבועות הגיעה הבשורה הזאת. 8 מיליארד שקלים שעמדנו קרן תזרימית. אנחנו מבקשים ללכת, גם הבנקים יבואו לקראת, זה הרבה יותר פשוט, הרבה יותר קל. חשבתי שזה הדבר היחיד שתן אותי פחמצן כדי להמשיך לשלם לספקים, להמשיך להתקיים, לשלם את ההלוואות, ההתחייבויות, הביטוחים, וחשבנו שזה יקרה מיידי, בעצם התבדנו. דורון היה מהראשונים שהזדרזו להגיש את ההדפסים הנדרשים, אבל במהרה התברר לו שבין ההבטחות למציאות יש תהום מלאה בבירוקרטיה. לקחנו רואה חשבון מקצועי שיגיש את המסמכים, שילמנו לו 5,000 שקלים, ורק אחרי טלפונים וריצות וכל מיני דברים, הם החליטו להגיד לנו שזה עובר לבנקים. הגשתי שוב מסמכים דרך האתר אינטרנט, שילמתי עוד אגרה של 250 שקלים. אין להם כרגע תשובות ברורות להגיד לנו מתי זה יקרה, כמה יקרה, כמה נקבל, כמה לא נקבל. המדינה שרצתה להקל על העסקים שיפרה בשבוע שעבר את התנאים לקבלת ההלוואה. בעקבות כך, בימים האחרונים הוגשו בקשות בהיקף כולל של כ-20 מיליארד שקלים, בעוד שבקרן כולה 8 מיליארד שקלים בלבד. והשינוי הזה בשיטת חלוקת הכספים הוביל אלפי עסקים שכבר הגישו בקשות להלוואה לעבור את כל המסע הזה מחדש ויצר עומסים כבדים. בעקבות כך, מתוך 33 אלף בקשות שהוגשו, אושרו עד כה 75 בלבד. אני צריך להגיש את כל ההגשה מההתחלה, כל ההגשה שהייתה בעצם לא קיימת, הם לא רואים אותה. ולא רק זה, גם נכנסתי שוב, אחרון בתור, כי בעצם יש כבר 40 אלף שהגישו מיום רביעי האחרון. גם פז ממתין כבר זמן רב להלוואה. בינתיים הוא לא מצליח אפילו להשיג את הבנקאי שלו. לפני 3 שבועות אמרו תוך 9 ימי עסקים, זה היה ההנחיה הראשונה. הם לא עומדים בזה נכון לעכשיו. כל מה שאמרו לא קרה בפועל, אף אחד לא הרגיש את זה. גם הקרן וגם הבנק אומרים לנו, אנחנו לא עומדים בעומס. אז כרגע המציאות והמילים, יש פער עצום ביניהם. בבנקים עודים, אנחנו לא עומדים בקצב. יוצרים ציפייה בציבור שתוך 5 עד 7 ימים יקבלו תשובות. לצערי, זה כנראה לא יקרה. לדבריהם, היעדים שהמדינה הציבה, יאלצו אותם לדחות עסקים על הסף. בקשות יענו בשלילה מאחר ולא הספיקו לבדוק אותם בזמן. תוך כמה זמן אתה מעריך שהעסקים כן יקבלו את ההלוואות שלהם? אני מאוד מקווה שתוך שבועיים, שלושה, אנחנו נסגור את הפערים האלה ונהדק אותם לכדי זה שנוכל לתת מענה לצרכים הרלוונטיים. מנגד מתעוררים סימני שאלה, האם לבנקים יש בכלל אינטרס להתאמץ? המדינה התניעה בעצם רק את הערוץ הבנקאי. והיא לא התניעה ערוצים אחרים של גופים מוסדיים שיכולים לתת הלוואות בריביות הרבה יותר זולות. ומאחר וכל הביצים נמצאות בסל אחד של הבנקים, אז קצב ההתנהלות הוא מאוד מאוד איטי, משום שאין עליו שום איום תחרותי. ברגע שיהיה איום כזה, אנחנו נראה כבר זירה שונה לגמרי. הבנקים אמנם מקבלים גיבוי מהמדינה עם העסקים קורסים, אבל עד גבול מסוים. במקרה שבו אלפי בתי עסק לא יצליחו להשיב את החובות שלהם, המדינה מבטיחה לערוב רק ל-15% ממקבלי ההלוואות. בעולם, לעומת זאת, הכיסוי הרבה יותר מקיף. בגרמניה, למשל, המדינה ערבה לעד 90% מהעסקים, בשוויץ 85%, ובבריטניה 60%. לקוח חזק יקבל, לקוח שקשה לו, תהיה בעיה לתת לו. עכשיו, לא בגלל שהבנק לא רוצה, כי הבנק יש לו אחריות כלפי הכסף המפקיד, יש לו עוד לקוח שקוראים לו מפקיד הכסף. ככל שהמדינה תגדיל את היקף הערבויות שלה, כפי שנעשה במדינות אחרות ברחבי העולם, אז תהיה אפשרות לטפל גם בסוג עסקים שרמת הסיכון שלהם היא מאוד מאוד גבוהה. המשמעות היא שדווקא העסקים שהכי זקוקים לסיוע מהמדינה כדי לשרוד, כנראה יקבלו מעט מדי ומאוחר מדי. בשיחה אישית שהיה לי מול המנהל בנק, הוא אמר לי ככה, בשורה התחתונה, לא כל הכסף שציפית לקבל, תקבל אותו באמת. שעוגה קטנה, צריך לחלק אותה לכולם. את האמת שאין לי בכלל ציפיות. אם אני אקבל 20-30% ממה שביקשתי, אני אהיה שמח בחלקי.